שהפעם, באמת שהפעם היא הגזימה. הכנסתי יד לאקווריום, היא נתנה לי מכה, כמו אריה שואג, רגע. אני לא מאמין לזה, אני לא מאמין לזה. בוא נראה, בוא נראה. בואי רגע, בואי. יא, זה לא אמיתי. שמה? היא נותנת לי מכות ביד. בואי נראה, מסוגעת. יא, איזה צחוק, תראה איזה מכות. לא, אני לא מאמין לזה. לא, אין דברים כאלה.